בעל הטור כותב שהוליד זה גימטריה דומה. אז בעצם יש לנו פה שני דברים שהשם יתברך הוציא מידי הליצנים האלה. הדבר הראשון מה שראינו קודם לכן בפרשת וירא, שהביאו כולם את הילדים שלהם לשרה, ושרה העניקה את כולם, העניקה בנים שרה. מה זה העניקה בנים שרה? מה זה בנים לשון רבים? המשתה הביאו עשרות ביניהן עמהן והעניקה אותם. שהיו אומרות לא ילדה שרה, אלא הסופי הביאה מן השוק. אז זה הוכחה אחת. ועוד דבר, זה שהקדוש ברוך הוא עשה אותו בדיוק דומה לו. את יצחק בדיוק שיהיה דומה לאברהם. יש האמת, יש בספר קו הישר, שם הוא כותב דבר מעשה נורא. ככה הוא כותב בפרק פא. אומר, מעשה היה ברבנו הרמב"ן, עליו השלום, רבי משה ברבי נחמן. אומר שהרב, עליו השלום, כתב באחד מספריו, כתב, שתדע, בן שילד שהוא אמיר את דתו, שיצא מדת ישראל, ואמיר את דתו, אומר, תבדוק אחרי הילד הזה שהוא לא... הוא לא נולד כך, לא נולד, זאת אומרת, זה לא אבא שלו, אלא כנראה חס ושלום יש איזה משהו אחר. אומר, לא עברו ימים מועטים, ולפתע, בן עצמו, רב המלך אומר לו, אתה כתבת שחלילה אחד שממיר את דתו, חלילה זה צריך לבדוק אחריו. איך יכול להיות? הרמב"ן היה כל כך בצער גדול, עד כדי שהוא אומר, הצטער יותר מה שכתב את זה בספר יותר ממה שממיר את דתו. חס ושלום, איך הוא כותב דבר כזה? בן הזה כאילו חלילה מאבא שלו. בקיצור, שאל הרמב"ן את רעייתו, אומר לה, מה העניין? יישר כוח. אומר לה, מה העניין? הפציר בה והפציר בה, והיא לאחר זמן, אחרי הרבה הפצרות, היא באמת אמרה לו, תדע, שהבן הזה באמת חס ושלום, זה לא ממנו. אלא הבן הזה אומר, כך וכך היה מעשה, שהנה היה שר אחד שפיתה אותה ותפס אותה, אומרת, ואם אתה לא מאמין לי, הנה האצבע שלו, האצבע של השר הזה, נמצא בידיים שלי, שהוא יתעסק איתי. וממנו נוצר הבן הזה, חס ושלום. אז המלך, מיד רץ הרמב"ן, אמר לו למלך, תדע שזה לא זה, ותראה שהשר שלך, הוא יתעסק איתה. עכשיו, השר הזה, מה היה עושה? תמיד היה שם כפפה, היה שם בתי ידיים, כדי שלא יראו את האצבע שלו חסרה. אמר לו המלך, תוציא את הכפפה. אז הוא ככה התחמק, אמר בשביל, לא רוצה להוציא, בסופו של דבר משכו ממנו את הכפפה, והנה ראו שהאצבע חסרה. אז מכאן תלמד חס ושלום, שאם אדם שהוא חלילה נטע מהקו הישר, אתה צריך לראות מאיפה נוצר הילד הזה חלילה. אז לכן אם התורה באה ומעידה עלינו, אתה רואה את יצחק אבינו עליו השלום, שהוא ממש בדומה לו לאברהם, אז זה ודאי שאם היה מאבי מלך, לא היה יוצא כזה יצחק. לכן זה מה שאמר, אברהם הוליד את יצחק, יצחק אבינו עליו השלום כל כך קדוש, לא יכול לצאת מכזה אבי מלך. עוד כתב רבנו חיים בן עטר מפרש, יש עוד כמה וכמה פירושים. בזוהר פרשת אחרי מות, בזוהר הקדוש רבי חזקיה פתח ואמר, שנאמר אשר פדה את אברהם. אומר הזוהר הקדוש, מתי השליחו את אברהם אבינו לכבשן האש, לאור כסדים, באו המלאכים, אמרו אותו להציל, אבא שלו זה רשע, אבא שלו עובד עבודה זרה, כל הדור שלו רשעים, אבא שלו גם כן רשע, יש לך אמנם יצחק, אבל תראה יוצא, יצחק יוצא ממנו אחר כך, יוצא סב הרשע, שמו יציל אותו, עד שבסופו של דבר אמר להם, יש לי את יעקב, לא שלמה, כל הבנים שלו נקיים השם, ולכן בזכותו ניצל אברהם אבינו. בזכות יצחק אבינו, לכן אברהם ניצל.
יעקב אבינו, זה פסוק בירמיה. ככה הזוהר הקדוש מפרש את הפסוק. רבי חזקיה. זה אומר, זה כוונת הפסוק. אומר רבנו חיים בן עטר, זה כוונת הכתוב. ואלה תולדות יצחק בן אברהם, בזכות התולדות של יצחק. מי זה התולדות? יעקב ועשיו אמורים בפרשה, אז ביניהם זה יעקב. בזכות זה אברהם הוליד את יצחק. לכן אברהם המשיך לחיות ויכל להוליד את יצחק. אחרת, גם הוא היה צריך להיכחד מן העולם. כל מה שאברהם אבינו חי, זה הכל בזכות נכדו, יעקב אבינו עליו השלום. עוד אומר, וכמה וכמה כיוונו לדבר הזה, שיש, רבותינו אמרו, שיצחק אבינו עליו השלום, מתי שהוא נולד, לא היה יכול להוליד. אומר, למה? לפי שהוא היה מסתרה דנוקבה. מאיפה למדנו את זה? והנה בן לשרה אשתך. למה אמר, הנה בן לשרה אשתך? שהוא הבן הזה, הוא בסתרה דנוקבה, שלא יכול להוליד. יש רבי יוסף חיים גם כותב, בספרו בן איש חי על התורה, כותב, מי זה האיש הלזה, הבא לקראתנו, רבקה אמרה בפרשה שעברה, אמרה, מי האיש הלזה? אז הוא אומר, ההה זה אות של נקבה. ההה האחרונה, גם על פי סודם של דברים, זה עניין של מלכות, עניין של נקבה. אז היא אומרת, ההה לזה. זאת אומרת, היא ראתה בו, רבקה ראתה שיש בו את הצד של הנוקבה. עד שהוא אמר לה, הוא אדוני, הוא אדוני שכבר... זה מה שראית, זה היה לפני כן, אבל עכשיו הוא כבר, אחרי עקדת יצחק, אחרי שעקד אותו, אברהם עקד את יצחק, אז נכנסה בו נשמת דוחרה, ואז היה יכול להוליד. אז זה מה שאמר. ואלה תולדות יצחק בן אברהם, אתה יודע למה? בגלל שאברהם הוליד את יצחק, מתי? אברהם, עכשיו הוא כבר עד עכשיו, זה היה בן לשרה אשתך. עכשיו זה כבר תלה את זה באברהם, שאברהם הוליד את יצחק, מתי? בעקדת יצחק. והאמת היא, שאחד זה מכאן תשובה, אחד שמתבונן, אומר, מה הקדוש ברוך הוא ככה עשה, שככה הוא יעקוד אותו, יעשה את כל הדבר הזה. כמובן, יש עוד הרבה תשובות, אבל אחד מהתשובות, שלמה הקדוש ברוך הוא עשה את כל העניין הזה, הכל בשביל שתזדמן לו, הרי זה בדיוק בעקדת יצחק, בעקדה נזדמנה לו אשתו, רעייתו, רבקה, שאז היה יכול להוליד, זה הלוואי יצחק בן 40 שנה. כי למה? כי עד עקדת יצחק עדיין לא היה יכול להוליד. אז ממשיכה התורה ואומרת לנו, והיא יצחק בן 40 שנה, בקחתו את רבקה, בת בתואל הארמי מפדן ארם, אחות לבן הארמי, לא לאישה. ברוך אתה, אדוני. העולם שהכל נהיה בדברו. אז יש דבר מאוד מעניין, והיא יצחק בן 40 שנה. אז הוא למה המתין 40 שנה, למה הוא המתין? כיוון שלפי מה שאנחנו הסברנו, אז זה נפלא מאוד. למה? כיוון שהיה לא נשמה של נקבה ולא היה יכול ללדת, עד שהוא נעקד, ואז המתין לה לרבקה, הוא היה בן 37 שנים, ואז המתין לה לרבקה עוד 3 שנים, שאז היא הייתה ראויה לביאה, ואז נשא אותה. יש, על פי הדרש, יש, ראיתי פעם שאומר שכל אבותינו הקדושים, כולם יש להם עניין של רמח. למה? רמח איברים כנגד רמח מצוות עשה. אברהם אבינו עליו השלום בהתחלה היה שמו אברהם. בא כתוב, הקדוש ברוך הוא הוסיף לו, לא יקרא שמך אברהם, אלא אברהם. אברהם הוסיף לו, כמה זה גימטריה אברהם? גימטריה רמח, רמח איברים. אומר, עכשיו יצחק, מה תעשה עם יצחק? יצחק זה גימטריה 208, איך הגיע לרמח? אומר, על ידי שהוא נשא אישה מתי שהוא היה בן 40 שנה, נהפך להיות רמח, כי יצחק זה 208, תוסיף על זה עוד 40, ביחד יוצא רמח. יצחק עם 40 יוצא לך רמח. אומר, יעקב אבינו, איך יצא לנו רמח? אומר, יעקב, כמה זה גימטריה? קוף פה ב' 182. איך עכשיו אנחנו נגיע לרמח? אתה צריך חסר לנו 66. אומר, תגיע לפרשת ויגש, שם כתוב, פרשת ויגש, כתוב ש60 כל נפש 66, בהתחלה היו 66 נפשות. אחרי זה נהפך להיות 70, אבל בהתחלה 66 נפש. אז זה הכל ביחד נהפך להיות 66 עם 182, הרי זה רמח. אז אם כן, נמצאנו למדים, שאברהם אבינו בגלל שהוסיפו לו ה, נהיה רמח, יצחק
בזכות שהוא נשא אישה בן 40 שנה, נהפך להיות רמך, ויעקב, עם ה-66 הילדים שלו, נהפך להיות רמך. בזה הוא מפרש ספר ילקוט הראובני בפרשת כתיסה, הוא אומר, זה מה שכתוב, שמשה רבנו עליו השלום, וישם על פניו מסווה. הוא אומר, למה מסווה? בא להזכיר, לעורר את זכות שלושת האבות הקדושים. אומר, מה זה מסווה? מם, זה של יצחק אבינו. סמך וב, זה 66, זה של יעקב אבינו, וההה של אברהם אבינו עליו השלום. מסווה, שם על פניו מסווה, הם השלימו את הרמ"ח איברים. אז בכל אופן, זה מה שאומר, בקחתו את רבקה, בת בתואל הארמים, נשים לב, רבקה, בת בתואל הארמים, מה ראשי תיבות? רבקה, בת בתואל הארמי, ראשי תיבות רבבה. זה מה שאמר לבן, לבן אמר, אחותנו, התהיל אלפי רבבה. ולפי זה גם מובן למה שמחה התורה ואמרה שהיא עקרה הייתה. למה היא הייתה עקרה? אחד מהטעמים כתוב, רבותינו אמרו למה, לפי שלא יגידו ברכתו של אותו רשע היא התעברה זאתי. אז לכן רמזה את זה התורה, שבגלל שהוא ככה, הוא בירך אותה, לכן היא נהייתה עקרה, שלא יגידו, אתה יודע למה היא מיד היא הרתה? הנה, יש את הברכה של הצדיק המלובן הזה, הלבן, אחיה שבירך אותה ואמר לה, אחותנו התהיל אלפי רבבה. לכן הקדוש ברוך הוא עשה אותה עקרה. זה טעם אחד. יש עוד טעם שרבותינו אמרו, לפי שהקדוש ברוך הוא מתאבל לתפילתם של צדיקים. אז לכן, עד גיל 13, האמת עד גיל 12, רבותינו אמרו שעד גיל 12 אישה לא יכולה ללדת. יש בגמרא במסכת נידה, דף ממה, הגמרא שם אומרת שרבנו הקדוש אמר, עד גיל 12 לא יכולה ללדת. שואלת הגמרא, הרי שפחתו של רבי אמרה לו, אני ילדתי לפני גיל 12, איך אתה אומר שזה? אומרת הגמרא שתי תירוצים. תירוץ אחד, זה בשר חמורים בשרם. אלה יש להם בשר מיוחד. בשר אחר יש להם שהם יולדים גם לפני כן. תירוץ שני, אומרת הגמרא, אשר פיהם דיבר שם, ימינם ימין שקר. זה כל שקר שהיא לא יכולה ללדת. אז לכן רבקה אמנו, לא הייתה יכולה ללדת עד 12-13, ואז אחר כך הוא המתין לה עוד 10 שנים, כמו שעשה אברהם אבינו עליו השלום, ש10 שנים, מקץ 10 שנים משבט אברהם, כמו שהגמרא במשנה, במסכת יבמות סמך דלת, המשנה אומרת שאדם שנשא אישה ולא, לא, זה ימתין לה 10 שנים. למה? כי יכול להיות אולי 10, עד 10 שנים ממתין. כי מאיפה למדנו? מאברהם אבינו, אותו דבר, גם יצחק, אתה רואה שהוא המתין לה 10 שנים. ואז אחר כך אומרת לנו התורה, ויעתר יצחק לאדוני לנוכח אשתו כי עקרה היא, הוא הרבה והפציר בתפילה. ומה כתוב בפסוק? ויעתר לו אדוני ותר רבקה אשתו. אומר השיב, ויעתר לו, נתפצר ונתפייס ונתפתה לו. תראה איזה לשון רשי כל כך מעריך, כל כך התפצר והתפייס והתפתה לו. לכאורה זה פלא, מה כל כך צריך להתפייס? לשון שכל כך, כל כך הקדוש ברוך הוא צריך להתפתות ולהתפייס ו... מה הכל? התפלל ויעתר לו השם, שמע את תפילתו. מה כל הלשונות האלה? אלא, ראיתי פירוש נפלא, הביאו בשם הגאון רבי יוסף חיים זוננפלד, עליו השלום, היה רבה של ירושלים עיר הקודש. הוא פירש שעליו השלום אברהם אבינו עליו השלום היה צריך לחיות 180 שנה. אומר, מה עשה הקדוש ברוך הוא? הוריד לו 5 שנים. למה? אמר, לא תיקבר בשיבה טובה. איך תיקבר בשיבה טובה? יראה את הנכד שלו ככה, שופך דמים, רוצח, איך יהיה בשיבה טובה? לכן הקדוש ברוך הוא הוריד לו 5 שנים משנותיו. אז הוא אומר, עכשיו זה יצחק אבינו, מתפלל לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תביא לי ילדים, תביא ילדים, תביא ילדים. זה בא לחשבון. זה בא לחשבון אברהם אבינו, בזכות התפילה שלך. אם אני כעת, אני שומע על התפילה שלך, הוא אומר, על ידי זה אני צריך להוריד לו 5 שנים. לכן, לפי זה זה מיושב טוב, ויעתר לו השם, לשון התפצר ונתפתה לו, היה צריך הרבה פיתוי כדי להוריד 5 שנים משנותיו של אברהם אבינו עליו השלום. עכשיו הוא אמר דבר אפלה ופלא, אמר אם תיקח את המילים, ויעתר לו הוויה, כל המילים, שלושת המילים האלה, ויעתר לו השם, כן, הוויה יות כבבקה, הכל ביחד יוצא גימטריה 5 שנים, בדיוק. ויעתר לו השם. אז לפי זה, זה מובן מאוד מה שרש"י אומר, שנתפצר ונתפייס ונתפתה לו. סתם אגב, באמר המוסגר, מפה מרש"י מוכח
שגם כלפי הקדוש ברוך הוא גם שייך לשון פיתוי. יש הרב תורי זהב, התורי זהב התז, באורח חיים סימן קוף חפזן, הוא שם מביא בשם רבי חיים ויטל. היה גרסה על מה שאמרנו היום, ביום שבשני וחמישי אנחנו אומרים בבאור החום, התרצה והתפייס לעם אני ומדולדה, התרצה והתפייס. אז היה, יש כאלה שגרסו במקום והתפייס, התרצה והתפתה. אז הוא אומר, הלשון פיתוי לא שייך חס ושלום לפני הקדוש ברוך הוא. לא שייך להגיד, התרצה והתפתה, כי פיתוי, איך מתרגם התרגום, וכי יפתה וכי ישדל. לשון פיתוי, דברים של שקר. אז הוא אומר, מה שייך כלפי הקדוש ברוך הוא פיתוי? מרש"י פה מוכח, נתפצר ונתפייס ונתפתה לו. רואים שפיתוי שייך גם כלפי הקדוש ברוך הוא. יש גם עוד רש"י בתחילת יואל. רש"י אומר, יואל בן פתואל. מי זה יואל בן פתואל? יש אומרים שפתואל זה היה שמואל הנביא. ולמה נקרא שמו פתואל? על שם שנתפתה אל לתפילתו. התפלל לקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא שמע לתפילתו. אז רואים גם כן את הדבר הזה ששייך פיתוי גם בלשונו של הקדוש, גם אצל השם יתברך. כל אופן, ויעתר יצחק להשם נוכח טוב. מה זה ויעתר? אמרו רבותינו בגמרא במסכת סוכה, דף י' ד', אומרת הגמרא, מה זה? מה העתר הזה? כמו העתר שהוא, אתה לוקח את התבואה ותוכן אותה ומהפך אותה מצד לצד, ככה הצדיקים יש כוח, בתפילתם יש להם כוח גדול, להפוך את מידת הדין ומידת הרוגז, להפוך אותה למידת רחמים, עד כדי שרבקה אמנו עליה שלום רבותינו אמרו שלא היה לה בית רחם, כמו שכתוב אצל שרה שלא היה לה בית רחם, גם רבקה הייתה הכרה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? שתה לה בזכות התפילה. התפילה יש לה כוח עצום, יכולה לשנות טבעים, יכולה לשנות את הטבע. זה ויעתר, היפך את זה ממידת הדין למידת הרחמים. אבל התורה לא פרשה לנו. מה יצחק אבינו? מה התפלל? רבותינו אמרו, יצחק התפלל ואמר ריבונו של עולם, כל הילדים וכל הצאצאים שתביא לי, תביא לי רק מהצדקת הזאת, רק מהחסידה הזאת, רק מרבקה הזאת. אבל יש בפירוש התפילה לרבים שונים. הוא כותב דבר פלא פלאות. הוא אומר שיצחק אבינו עליו השלום, הוא אמר כל התפילה שאנחנו אומרים בנשמת כל חי, בפי ישרים תתרומם ובשפתי צדיקים תתברך ובלשון חסידים תתקדש ובקרב קדושים תתעלל, הוא אומר ראשי יצחק. אז הוא אומר, ודאי שיצחק אבינו לא התכוון על עצמו, שהוא ישר צדיק חסיד קדוש. אז זה ודאי שהוא היה ענב. אומר, אביו אברהם, אתה רואה, אמר, ואנוכי אפר ואפר. וכן על זה הדרך, כולם, זה ודאי שלא היה. יש רבותינו, יש הרבה לא יודעים את זה. בספרי כתוב, על מה שכתוב אצל משה רבנו, והאיש משה ענב מאוד מכל האדם, אמרו רבותינו, יכול מן האבות? לא. האבות היו יותר בענבה, יותר מאשר משה רבנו. ככה רבותינו אמרו, בספרי סוף פרשת בעלותך. אז יצחק אבינו ודאי שהיה ענב גדול. אז הוא אומר, לא התכוון על עצמו. איך דברי הגמרא, אבל אני מניח אדם, אדם דוד ומשה. כן, אברהם, אברהם דוד. ממשות יש בו. כן, אבל לא כתוב שהוא היה. כן, שם כתוב אנחנו מה, שם כתוב אנחנו מה, שזה יותר מאשר דוד שאמר תולעת, ויותר, כן, אדם. כן, אברהם אמר, אנוכי עפר ואפר, יש בזה ממשות, גם תולעת יש בזה, ואילו ואנחנו מה, זה מדרגה, זה בבחינה הזאת, כן. אבל ככה רבותינו אמרו, בספרי ככה כתוב. אז בכל אופן, יצחק אבינו ודאי שלא התכוון על עצמו, ישר, צדיק, חסיד, קדוש, לא התכוון על עצמו. אומר, על מי התכוון? אומר, על כל הצדיקים, על אביו אברהם, על חנוך, על מתושלח, שהיו לפניו אלה צדיקים, בפי שרם תתרומם, ואז לכן הראשי תיבות שלו יצחק, ובאמצע זה גם כן רבקה. אז הוא כותב, לכן זה הסיבה שהחזן לבדו יאמר את זה. וככה באמת כותב רבי יעקב ישראל אלגזי כותב, ואחריו גם כן הגאון חידה בספרו שמחת הרגל. רבי יעקב ישראל אלגזי בספרו שלמי חגיגה. ואחריו הגאון חידה, וכיוונו כל אלה לראשונים. הוא אומר שתדע, בשעה שאתה אומר את הדבר הזה, אתה תעורר, תזכר, ביצחק אבינו עליו השלום. עכשיו זה לא סתם שזה, זה הוא חיבר אותו. את כל המשפט הזה, בפי ישרים תתרומם, כל זה, זה יצחק אבינו עליו השלום, הוא התפלל את זה. אז הוא אומר, תעורר את רחמי השם יתברך, לעורר את זכותו של יצחק ורבקה, שהם התפללו לפני הבורא יתברך, והקדוש ברוך הוא שמע אותם. ודבר פלא פלאות הוא אומר, מוסיף עוד דבר, אומר, אם תספור את כל המילים שם, בפי ישרים תתרומם,
שפתי צדיקים תתברך, ובשון חסדים תקדש, ובקרב קדושים תתעלל, כמה תיבות יש שם? יש שם 12 תיבות. למה? כי יצחק אבינו עליו השלום רצה, התפלל לקדוש ברוך הוא, שיהיה לו 12 שבטים. והרמז לדבר, מאיפה? הפסוק, ויעתר, פותח בוו, ומסיים, ותה רבקה אשתו, גם כן מסיים בוו, וו ועוד וו, הרי זה 12, וגם אחר כך רבקה אמרה, למה זה אנוכי? מה זה זה? זה גימטריה 12, שיחשבו כולם שיהיה לה 12, אלא מה קרה? בא עשיו הרשע הזה, פוק! השחית לה את הבית הרחם, קרה לה את הבית הרחם ולא יכלה יותר ללדת. אבל ה-12, אז הוא אומר לכן, אמר בדיוק 12 תיבות, בשביל כנגד העניין הזה של 12 שבטים, שהוא חשב שהתפלל שמזרעו, אז הנה אתה רואה הקדוש ברוך הוא שמע לו, אם לא יצא ממנו, יצא מבנו, בני בנים, הרי הם כבנים, כל ה-12 שבטים, זה גם כן נקרא, הכל זה לך תדע, זה גם כן בזכות יצחק אבינו שהתפלל על ה-12 שבטים. ורמז לדבר בתורה הקדושה, כתוב מפורש, ויעתר יצחק להשם, לנוכח אשתו, לנוכח ראשי תיבות, לנשמת כל חי, שבנשמת כל חי יש לך זה כנגד זה. פעם אנחנו פירשנו, אם הזכרנו את התפילה הזאת, אז נפרש אותה גם כן. יש פירוש יפה מאוד, שאם אנחנו נשים לב, אנחנו נראה, קודם כל זה מתחיל מדרגה התחתונה, וזה עולה הלאה, בפי ישרים תתרומם. הישר זה הדרגה שלו פחות מאשר צדיק. יש אמנם רשי במסכת דף תתוו, רשי אומר שהצדיק הוא יותר מאשר ישר, הפוך, שהישר הוא יותר מאשר צדיק, והקשה עליו המערשה מהתפילה הזאת, שבתפילה הזאת רואים שהישר קודם כל מתחילים מלמטה ללמעלה. אז בפי ישרים תתרומם. מה זה בפי ישרים תתרומם? ככל שאדם הוא עדיין חיצוני, שהוא לא כל כך עובד את השם יתברך בפנימיות, אז הוא עדיין יש לו קצת עבודה חיצונית. לכן אמר בפי ישרים תתרומם. הפה זה מאוד חיצוני. זה חיצוני, רואים את הפה. אחרי זה צדיק, שהוא מדרגה עוד יותר, זה בשפתי צדיקים. השפתיים הם אמנם קצת חיצוניות, אבל הם כבר קצת יותר פנימיות. חלק מהשפה היא כבר פנימית. אז חצי חיצוני וחצי פנימי. אחר כך אתה מדבר עוד יותר חסיד. בלשון חסידים תתקדש, זה החסיד, הלשון, אתה בכלל לא רואה אותה. היא נמצאת כל כולה בפנים. אלא אם כן אדם פותח את פיו. משעש פותח את פיו. אז יש אולי עוד מעט חיצוניות. והקדוש שהוא מעל כולם, שעובד את הקדוש ברוך הוא, ממש בכל כל כולו, כל ליבו וכל נפשו מוסר לקדוש ברוך הוא, אז הוא אצלו אין חיצוניות, אין כלום. זה הכל רק פנימי, רק עבודה פנימית. לכן אמרו, בקרב קדושים תתעלל, שהקדוש זה המדרגה הגדולה ביותר, זה בקרבו של האדם. ולכן אנחנו קראנו בהפטרה לא האחרונה, אלא הפטרה של פרשת וירא לפני שבוע וחצי. ההפטרה אמרה שמה, הנה איש קדוש עובר עלינו תמיד. הנה, ותומר אלישה, אישה משונם, אמרה, הננה ידעתי כי איש אלוהים קדוש הוא עובר עלינו תמיד. אז רבותינו בגמרא, במסכת ברכות דף יוד, הגמרא שואלת, מאיפה ידעה שהוא קדוש? למה, מה קשה לגמרא? רואים אותו ש... לפי מה שאנחנו, אז, לפי מה שאנחנו אומרים, אז זה עוד יותר. אז מאיפה אנחנו יודעים שהוא קדוש? למה? כי המושג של קדוש זה מעל הכל, בקרבך קדוש. הכל זה בקרב קדושים, זה כל העבודה שלו, זה בפנימיות. אז מאיפה הוא ידע את זה? לכן באמת מתרצת הגמרא, שזה דברים פנימיים, שהיא ראתה את מיטתו, וראתה שלא עובר זבוב מעל שולחנו, אז היא ראתה עבודה פנימית, ולכן כל כך המעלה שלו כל כך גדולה. אז בכל אופן, אז זה מה שאמר. אז אמר שלנוכח אשתו, שהתפלל עליה, התפלל עליה בגלל שעקרה היא. עכשיו, למה, מה זה, למה אמר לנוכח אשתו? מה העניין בזה? מה זה מעניין? איפה התפללה? התפלל פה, התפלל שם? איפה, מה זה מעניין אותי? איפה? אלא, יש בגמרא במסכת נדרים למתת. הגמרא אומרת, כל מי שאינו מבקר חולים, חס ושלום, הרי זה שופך דמים. אז הפשטות היא, כפי מה שמבואר שם בגמרא, שכמו שרבי עקיבא אמר, רבי עקיבא בא, ראה אחד שכמעט, הוא חלילה כבר שוכב על ערש דווי, והוא בא, ריבץ לפניו, וטיפח לפניו, וניקה את החדר, ושאל בשלומו, ודיבר איתו, ודובב אותו, אז על ידי זה החיה את נפשו.
על ידי שהאדם מגיע, מחיה את הנפש. אבל הגאון חתם סופר שם בחידושיו לנדרים, הוא אומר שאמר דבר פלא פלאות, הוא אומר, רבותינו בגמרא, במסכת ברכות דף למדלד, הגמרא אומרת שבשעה שאדם מתפלל על החולה, אם הוא נמצא שם במקום שהחולה נמצא, אז הוא אומר, לא צריך להזכיר את השם שלו, לא להזכיר את השם שלו. מאיפה למדנו? ממשה רבנו עליו השלום. משה רבנו, מתי שהייתה מרים, הנה מצורעת כשלג, לא הזכיר את שמה. אמר, אל נא רפאנא לה, רק הזכיר את העניין הזה, אל נא רפאנא לה, ומיד התרפא, התפלל לקדוש ברוך הוא. אבל, הוא אומר, בשעה שאדם לא מבקר חולה, אז מה הוא צריך לעשות? הוא צריך להזכיר גם את שמו וגם את שם אמו. אומר, בשעה שאדם מזכיר את השם ואת השם של האמא, גם את שמו, אז זה מעורר עליו קצת דין. בדיוק. שקצת הקדוש ברוך הוא בודקים בחשבונו, מי הוא, למה שאני ארפא אותו, למה הקדוש ברוך הוא ירפא אותו, מה עניינו, מה זה, יותר בודקים. אבל אם אתה לא מדבר, אתה מתפלל לפניו, אז אתה לא צריך להזכיר את השם שלו, ואז התפילה הרבה יותר מתקבלת. אז בזה, זה פירשו פה גם כן את הפסוק. ויתר יצחק לשם לנוכח אשתו, הוא התפלל דווקא לאשתו, למה? הוא אמר, אבא שלה ואחיה וכל משפחתה, כולם רשעים, מה אני אזכיר עכשיו? אני אגיד את השם, את הבטואל הזה ואת הלבן הזה ואת כל הרמאים האלה, אני אזכיר אותם, זה חלילה ייכנס פה חלילה מידת הדין. והרי אמרנו שהוא צריך להפוך את מידת הדין, צריך להפוך למידת רחמים, ויתר. אז איך, לכן מה עשה? לכן התפלל דווקא לנוכח אשתו, התפלל דווקא לפניה, כדי שהתפילה שלו תתקבל כמו שצריך. ואז על זה מה אומרת התורה? ויעתר לו השם, ויעתר לו ולא לה. שאין דומה תפילת צדיק בן רשע, אומר רש"י, לתפילת צדיק בן צדיק, לפיכך לו ולא לה. אז הגאון חידה מתקשה, מה זה זה? רש"י חוזר כפל בלשונו, ויעתר לו ולא לה, שאין דומה תפילת צדיק בן רשע לתפילת צדיק בן צדיק, לפיכך לא ולא לה. מה רש"י? ככה חזר בלשונו עוד הפעם על הלשון, לפיכך לא ולא לה. אלא אומר שלא ככה צריך לקרוא. רש"י מתקשה, ויעתר לו ולא לה. מה זאת אומרת? הגמרא במסכת תענית דף כ"ג, הגמרא מספרת על אבא חלקיה. על אבא חלקיה שהיה בן בנו של חוני המעגל. מה היה מעשה איתו? הוא פעם אחת הוא עבד בשדה, באו אליו, אומרים לו שלום, לא מחזיר להם שלום. אחרי זה הוא בא מתקדם, מתי שסיים את העבודה, לקח את הגלימה בצד אחד, ואת הגרזן ואת הכל, את העצים בצד השני. אומר אחר כך, כל הדרך הלך בלי מנעלים, הולך בלי נעליים. איך שהוא מגיע למקום של קוצים, הרים את הגלימה שלו, והמשיך, מתקדם הלאה. הגיע למקום של המים, שם את הנעליים. אחר כך הוא מגיע לעיר. איך שהוא מגיע לעיר, יוצאת אשתו לקראתו, מקושטת כולה. והנה, היא יוצאת לקראתו, ואחרי זה היא מתקדמת, מגיעים לבית, קודם כל מכבד את אשתו, אחרי זה הוא נכנס, אחרי זה, רק אחר כך הוא מכניס את החכמים. באו, סעדו כולם את ליבם, מה עשה? הביא לחם, חילק אותו. לגדול הביא חלק אחד, ולקטן הביא שני חלקים הביא לה. אחרי זה הוא לוחש בסוד לאשתו. אומר לה, החכמים האלה כנראה באו בגלל עצירת הגשמים, צריך להתפלל על הגשם. זה אומר, בוא אנחנו נתפלל, נעלה למעלה בשקט, לא נגיד להם כלום, נעלה למעלה, נתפלל לקדוש ברוך הוא, ויוריד גשמים ולא נחזיק טובה לעצמנו, לא שכאילו לא בגללנו באו הגשם. בקיצור, ככה עשו, עלו מיד, התפללו, זה עומד בזווית זו, וזאת היא עומדת בזווית השנייה, והם מתפללים, וירד גשם, משתבח שמו, יורד גשם, גשמי ברכה. אחר כך, אחרי שסיים את התפילה, ירד אליהם, אמר להם, כן חכמים, מה רציתם, בשביל מה באתם? אמרו, אנחנו באנו לבקש ממך שתתפלל גשם. אמר, ברוך השם, אתם לא צריכים אותי, הנה ברוך השם, ירדו גשמים. אמר להם, אמרו לו, אנחנו יודעים שזה בגללך, זה יודעים, אבל יש לנו כמה שאלות. אז הם שפרטו את השאלה. דבר ראשון, למה אמרנו לך שלום, לא ענית? אמר להם, אני שכיר יום אני, לא יכול לענות לכם, אני עכשיו, כן, אגרד או מענן, לא יכולים אפילו שלום, זה גזל, תראה כמה דקדק, אפילו על אמירת שלום. אף על פי שרבותינו אמרו, שאדם שלא עונה לחברו שלום, אומרת הגמרא, זה חס ושלום, הרי זה גוזל אותו, שנאמר, גזלת העני בבתיכם, העני מסכן, מה יש לו בבית? כלום, אין לו, מה יש לו לעני?
אתה לא עונה לו שלום, זה חלילה, זה גזל. אבל פה, עכשיו הוא פירש את דבריו, למה אני לא עניתי? אתם צריכים להבין. אתם רואים שאני עסוק במלאכה, לכן לא עניתי שלום. אז זה צמח עליהם, שהיו תלמידי חכם. כן, בכל זאת שאלו כדי להבין אותו, בכל אופן להיות בטוחים. זה משהו אחר, כן. זה דווקא באמת... אם היא אומרת שלום. כן, נכון, נכון. כן. אם הוא יודע שיכול לקצר, מקצר ועולה, מקצר ויורד. נכון. לכן? נכון. לכן בגמרא כתוב שאדם, איך נותנים שלום בלילה? הרי חוששים, אולי שם השדו. אומרת הגמרא, בגלל שאומר שלום, אז זה שמו של הקדוש ברוך הוא, הם לא מוציאים שם השם סתם, כן. אז בואו נשוב לעניין. אז שאלו אותו אחר כך, למה שמת את הגלימה בצד אחד ואת העצים ואת הגרזם בצד שני? אמר להם, זה הגלימה, זאת אני שאלתי אותה, את הבגד הזה שאלתי. שאלתי רק בשביל לשים אותה עליי, אבל לא בשביל, אולי חלילה, אולי זה יקרה או משהו. אחר כך שאלו אותו, ולמה הלכת בשעה שאתה מגיע לקוצים? אתה הרמת את הבגד, למה לא השארת את הבגד עליך? הוא אומר, אם חלילה יקרה הבגד, זה סיפור לתפור אותו. אבל זה מעלה ארוחה, וזה לא מעלה ארוחה. הגוף, הדם, גם אם יצא דם או משהו, אחר כך זה יתרפא. מה שאין כן הבגד, זה לתפור אותו, זה סיפור. אחר כך, למה שמת את הנעליים, את המנעלים בשעה שאתה נכנס למים? אומר, כל זמן שאני הולך פה ביבשה, אני רואה מה לפניי. אבל בים אולי יש דג, אולי איזה נחש, אולי משהו עקרב יכול לבוא לעקוץ, לכן שם את מנעליו כדי שזה. ואיך שאתה מגיע לעיר, למה אשתך יוצאת לפניך? תראה כמה צדיק היה, שלא אתן את עיניי חלילה באישה אחרת, אלא רק שאשתו מיד תצא לפניו. ולמה קודם כל היא הקדימה? גם לפניך וגם לפני האחרים, אף על פי שרבותינו אמרו שאסור לאדם שילך אחורי אישה ואפילו אחורי אשתו, איך אתה הולך אחריה? אמר להם, כפי שאתם, מצד אחד אתם חכמים, אבל מצד שני, אני לא בדקתי אתכם, אולי חלילה, כל אדם יהיה בעיניך, תכבדו כרבן גמליאל, חבדו וחשדו, חשדו כליסטי מזוין, אז חלילה, לך תדע מה זה, לכן חיבדתי אתכם, אבל אני שמרתי שחלילה לא יבוא לידי מעשה. ואחר כך, מתי שאתה עושה סעודה, למה לא קראת לנו? אומר, למה לא קראת לנו? אומר, חלילה, חשבתי שהסעודה הזאת היא לא סעודה שמספקת. אין מספיק לכולם. ואני סתם, אני אכבד אתכם, ואתם תגידו לא, בגלל שתראו שזה לא מספיק. אמרתי, ותחזיקו לי טובה בחינם, לכן אמרתי, אני לא אכבדכם. ואחר כך שאלו אותו, למה נתת לגדול מנה אחת ולזה נתת לו שתי מנות? אומר, הגדול זה כל הזמן נמצא בבית, אוכל מתי שהוא רוצה, יכול לבוא לאכול, אבל הקטן כל הזמן נמצא בבית המדרש, הוא לומד תורה אצל רבו. אז הוא אומר, אז הוא רעב, מגיע לפה רעב, צריך לאכול מנה אחת אפיים, לכן נתתי לו שתי מנות. אומר, ואחר כך אנחנו ראינו, שמנו לב שאתם התפללתם על הגשמים, אתה התפללת במקום אחד ואשתך במקום אחר, והעננים והגשמים באו מהצד של אשתך. אומר, למה? אמר להם, לפי שני דברים. דבר ראשון, אמר להם, לפי שהיא מצויה בבית, וגם ההנאה שהיא נותנת לעני, נותנת לו הנאה מצויה. למה? היא נותנת לו מיד, איך שהעני דופק בדלת, נותנת לו לחם, נותנת לו חומוס, נותנת לו מה שהוא צריך, הוא לא נותנת לו כסף. אבל אותי, העני, איפה פוגש אותי? בבית הכנסת, בבית המדרש. אני, יש לי שם, אין לי אוכל, יש לי רק מעות. אז הוא עד שילך ולוקח את הכסף וקונה בזה דברים וזה, זה תרחה בשבילו. מה שאין כן זאת, היא מיד נותנת את הענה. זה דבר אחד. עוד דבר היא אמר להם, שהיו להם שכנים רעים. שכנים שלא לא, לא שומרי תורה ומצוות. ואני תמיד הייתי כועס עליהם, הייתי זה, והיא תמיד הייתה מקרבת אותם, הייתה אומרת, תתפלל עליהם שיחזרו בתשובה. זאת אומרת, ככה, לכן זה הסיבה שהיא, הקדוש ברוך הוא שמע לתפילתה יותר מהתפילה שלי. אז אם כן, אומר, זה ככה כותב הגאון חידה, זה מה שאמר, ויעתר לו, שואל רשי, לא ולא לה, הרי היה צריך, כמו במעשה של הבא חלקיה, שהקדוש ברוך הוא ענה לאישה קודם, למה לפי שמהנאה שלה מקרבת, אם כן אותו דבר גם כן אצל רבקה, גם היה צריך להיות כך. על זה אמר לו, לפי שאין דומה תפילת צדיק בן רשע, לתפילת צדיק בן צדיק. הוא עליו השלום, יצחק אבינו, היה לו כוח גדול מאביו אברהם,
לכן הכוח של התפילה היה כוח גדול מאוד. ואז אחר כך אומרת התורה, והתרוצצו הבנים בקרבה. יש דבר מאוד מעניין, כותב אותו רבנו הטור, מלבד הבעל הטורים שיש לו על התורה, הבעל הטורים, כולם מכירים את הבעל הטורים. יש דבר מעניין, שהיה אביו, עליו השלום, אביו זה היה הראש, רבנו אשר, גדול הראשונים. הוא אמר לו, רבנו אשר ברבי יחיאל, היו לו שמונה בנים, זה הראש, היו לו שמונה בנים צדיקים. הבן הבכור קראו לו רבי יחיאל. הוא נפטר בחיי אביו. וזה החכם הזה, ככה כותב, הגאון חידה, ככה כותב בספרו שם הגדולים, כן, אומר הרב שהוא נפטר בחיי אביו, ונגלה בחלום לאביו ואמר לו, תדע, שעשו לו כבוד גדול מאוד שם במרומים. כל התורה שעסק, עסק התורה, אומר, עשו לו כבוד גדול. אבל הוא נפטר, בר מינה, נפטר בלי ילדים. אמר, כיוון ששמעו כך, הורידו אותו כמה מדרגות בגלל העניין הזה. כמו שרבותינו אמרו, כנראה שחוץ מכבודו, שאולי אדם שיכול להשתדל בזה יותר, רבותינו בגמרא, בבבא בתרא קט"ז, הגמרא אומרת, ועברתם את נחלתם, אין לו בן, ועברתם את נחלתו. מה זה ועברתם? מלמד שהקדוש ברוך הוא מתמלא עליו עברה, חס ושלום, מי שאין לו ילדים. אז לכן, אז ככה היה, זה רבי יחיאל, זה היה בן הראשון שלו. אחר כך היה לו בן רבי יהודה. רבי יהודה, מי זה היה? יש לו ספר שוט, זיכרון יהודה. הוא היה סובל הרבה מסכן בחולי עיניים. היה לו הרבה חלה בחולי עיניים. ולכן התשובות שלו מאוד קצרות. יש לו שם בשוט של רבי יהודה בן הראש, תשובות קצרות. ואחרי זה רבנו יעקב. רבנו יעקב בעל התורים. והיו לו גם רבנו משה, רבנו אליקים, רבי אליעזר ורבי שמעון ו... עוד אחד, שכחתי את שמו. היו שמונה בנים. אז הוא עליו השלום, פעם אחת, אמר לו, לחכם הזה, אמר לו אביו, אתה, אמר לו לרבי יעקב בעל התורים, אומר לו, אתה מחבר ארבעה תורים, חיברת הרבה על תורה שבעל פה, ותורה שבכתב מתאה עליה. אולי גם כן תכתוב משהו על תורה שבכתב. אומר, היה ליל חמישי בשבת. יום רביעי בלילה, ליל חמישי בשבת. אמר לו, טוב, אני מקבל על עצמי, בלילה אחד גמר את כל הפירוש שלו, על כל התורה כולה, את כל הרמזים. זה לא שייך. אבל בעל התורים, זה ככה כל הפרפראות האלה, אבל זה גם כן, תראה, זה גאונות. אז הוא, יש לו גם כן פירוש התור הארוך על התורה, ככה נקרא. אז הוא כותב דבר פלא פלאות, אומר, למה בהתרוצצו הבנים בקרבה? אומר, לפי פשוטו, אתה יודע למה התרוצצו הבנים בקרבה? הוא אומר, לפי שהוא היה סעיר, הוא אומר, זה עשיו כל הזמן היה סעיר, והיה לו שערות, ויעקב הוא איש חלק, אנוכי איש חלק, אז הוא אומר, כל הזמן היה דוקר אותו, מסכן מתוך הבטן, כל השנייה דקר אותו עם השערות שלו, לכן הוא כל הזמן התרחק ממנו, כל הזמן בורח. הוא אומר, וזה פשוטו של מקרא, לכן זה בהתרוצצו הבנים. אבל רבותינו אמרו, זה מה שאומר, מה שאומר לנו רש"י, שלשון ריצה, כשהייתה עוברת על פתחי תורה, גם רש"י מדקדק בלשונו. אומר, כשהייתה עוברת, יותר נכון, במדרש כתוב. בדיוק, יפה. אז שם עוברת על פתחה, בתי שהייתה עוברת על פתחי תורה של שם ועבר, יעקב רץ ומפרקס לצאת. עוברת על פתחה עבודת אלילים, עשיו מפרקס לצאת. למה באמת היא עברה שמה? אז זה גם כן, ככה רבותינו אמרו בדיוק, שכמו שלמדנו פרשה שעברה, והנחם יצחק אחרי אמו, מה אמו הייתה הנר דלוק מערב שבת לערב שבת, וברכה פרוסה בעיסה, וענן קשור על האוהל, ככה אותו דבר גם כן היה לה את הברכה, היא הייתה גם כן, ששרה הייתה מגיירת את הנשים, גם היא כל הזמן הייתה מחזרת להקריב עוד נפשות. אז האמת היא שאלו, מה זה יעקב רוצה לצאת? הרי הקדוש ברוך הוא, הגמרא במסכת נידה דף למד, הגמרא אומרת, מי יתנני כי ירחי קדם, אומרת הגמרא, ככה איוב אמר, מה זה מתנני ירחי קדם, איזה ירחים שני ממשנים, תשעה ירחים שאדם נמצא בבית אל אמו, וצופה מתחילת העולם ועד סופו, ומלמד אותו תורה כל הזמן, כל התורה כולה מלמד אותה, מלמד אותו מתחילה ועד סוף את כל התורה כולה. הרי ידוע היה מעשה, לפני, בשנת תפשין תתוו, היה כמה שנים זה כבר, זה 67 שנים. היה ככה סיפר חמודה צדקה, אומר שהוא זוכר את הסיפור הזה. היה ילד שזכר, כל התורה כולה זכר, זכר את הכל. ועכשיו... כן. הוא שמעתי לסיפור הזה, זה 10 גרסאות. כן.
אז ככה. אז ככה הוא מספר, חם יהודה, סיפר שהוא לימד, שהוא התחיל להרצות את כל התורה כולה, ממש יודע את כל התורה כולה, והתחיל לדבר איתו, אמר בוא נבחן אותו על ספר בן איש חי. אומר, התחיל לדבר איתו על בן איש חי, גם כן ידע מילה במילה את הספר בן איש חי. או, אז הוא התפלא. לספקי אינס. כן. לספקי בנקאי מבני ברק. על הרב הכיר את המשפחה. כן. ואז אחר כך... הוא מספר איזה משהו, הוא היה גיון, הוא גר ברחוב, הוא היה בחגי, הוא היה ברחוב... אוהו, מעניין. אז בכל אופן, אתה רואה מזה שלמדו את כל התורה כולה. אז נשאל את השאלה, אז זה הכל... כן, חבוד. קצת מעורר, רבי דוד לקחו, משפחת דבא סאל, כל אחד יש לו קרסה משלו. לקחו והוא שיקח אותו. כן, יש כמה גרסאות מי בדיוק שיקח אותו. יש, אומרים רבי אהרון מבלז, היו כאלה שאמרו, כן? אבל היה אחד מהצדיקים שהיה לו כוח. רק שלא יקעו אותו כל כך הרבה מכות, מסכן. אז נשוב לעניין, אז יעקב אבינו עליו השלום, מה אתה כל כך ממהר? אתה לומד תורה מהמלאך. אומר, אני מעדיף לצאת, לא מלאך, אלא שהעיקר לא להיות בקרבתו של זה, באותו חדר, ביחד עם הרשע הזה, מוכן לצאת ולברוח, העיקר שלא להיות בקרבה של הרשע הזה. ואז אומרת לנו התורה, ותאמר, אם כן, למה זה אנוכי? אם כן, גדול צער העיבור, למה זה אנוכי מתאווה ומתפללת על הריון? יש כאלה שאמרו, הייתה הולכת לכולם, שואלת, ככה במדרש כתוב, שואלת את כולם, תגידו, ככה אתם סובלות? ככה כל אנשים כולם, הייתה שואלת אותם, ככה יש לכם כזה צער גדול, והיא בסך הכל צעירה, והיא הייתה בסך הכל בת 23, צעירה, מה כל כך הרבה אני מתאווה, 20 שנה אני זה, עכשיו היא לא מבינה מה זה הצער הגדול. ואז לכן מה? ותלך לדרוש, לאיפה הלכה? לדרוש לבית מדרשו של שם, ולמה לא דיברה עם בעלה יצחק, ולמה לא אברהם אבינו? אז יש כאלה שאומרים, לפי שלא רצתה לצער אותם, אומרה, למה אני אצער אותם את בעלי שידע שכל כך הרבה אני מצטערת, וגם את כן זה, אבל בספר הישר כתב, מפורש, הוא כותב שגם הלכה לאברהם אבינו, ואברהם אבינו גם כן אמר לה את אותם דברים, שאמר, ויאמר השם לה, שני גויים בבטנך ושני לאומים ממעייך יפרדו. אז הוא אומר שלא ישבו בגדולה, כשזה קם זה נופל, ולאום מלאום יאמץ ורבי אבו צעיר. ואז אחר כך אומרת לנו התורה, כל הסיפור הזה זה היה בחודש השביעי להריונה. מתי שהייתה בחודש השביעי? וימלאו ימיה על הלדת והנה תומים בבטנה. למה תומים? חסר, לא כתוב תאומים, לפי שאחד צדיק ואחד רשע. ואם גם נשים לב, תאומים, חסר לך א', אם אתה אומר תומים, אז חסר לך א' ויוד. מה זאת אומרת חסר א' ויוד? זה 11, למה? כי הייתה צריכה ללדת עשיו, הוא לא נחשב. יש לך רק את יעקב אבינו, הייתה צריכה ללדת עוד 11 שבטים. אז זה הכל למה? כמו שאמרנו, בגלל שהוא השחית את רחמה... ואז ויצא הראשון אדמוני, סימנו שיש הופך דמים. במדרש כתוב, בילקוט שמעוני מביא את המדרש אבקיר, אומר למה היה אדמוני? אומר לפי שהוא היה בולע את הדם, דם נידתה של אמו. כל הזמן היה בולע את הדם שלה, היה בולע, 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 לכן כל כולו נהיה אדום. וזה ראיתי שמפרשים, יש... שם הוא מביא שם במדרש, באלקוט, הוא מביא שם, שהוא יצא ויקראו שמו עשיו. אומר, למה עשיו? כמו שגם רש"י אומר, לפי שהוא היה נעשה ונגמר בשערו כבן שנים הרבה. אבל שם כתוב שהוא גם כן היה נולד אפילו עם שיניים. נולד עם שיניים ונולד עם ציפורניים, נולד כאחד האדם. אז ראיתי אחד מהמפרשים ששואל, הוא תמה. אומר, איך יכול להיות שנולד עם שיניים? איך נולד עם שיניים? הרי שיניים יש בתרגום יונתן כתוב על הפסוק, בפרשת ויחי, ולבן שיניים מחלב, הוא אומר, איך נוצרים השיניים של התינוק? על ידי שהוא יונק מדדי אמו, הוא אומר, החלב, על ידי שהוא שותה את החלב, על ידי זה נפחים להיות לו שיניים. אז הוא תמה, אז אם כן, איך זה עשיו נהיה עם שיניים? הוא אומר, אבל לפי מה שרבותינו אמרו שהוא שתה את הדם של הנידה, הרי בגמרא כתוב... שמה? כן, נכון, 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 איך היה דם נידות, נכון, לא, איך יש לו חיבור, זה היה, כן, זה היה מאוד, כן, זה מאוד תמוע פה כל הסיפור הזה, גם יש יתרה מכך, יש רבנו בחיה שכותב,
שכל תאומים הרי יש להם שתי שיליות, כל אחד שיליה בפני עצמה, אבל אומר פה, כל שתיהם היו בשיליה אחת, הוא אומר זה פלא עצום, הוא אומר אחרת אח ידו אוחזת בעקב עשיו, איך היה יכול לאחוז? אז באמת אבן עזרא כותב שכל הזמן, הוא לא כותב ככה, אבן עזרא כותב שהיו שתי שיליות בפני עצמם, כל אחד שיליה בפני עצמה, ואחרי זה מתי שנולדו אז הוא תפס אותו בעקב. אבל הרבנו בחיי כותב ששניהם היו בשליה אחת, אומר וזה פלא, כי אין דבר כזה. על כל אופן ראיתי לאותו חכם, הוא אומר איך יכול להיות? הרי נוצרים שיניים מאיפה? מחלב. היום בזמן הזה אני לא יודע, יש מטרנה, אולי המטרנה מייצר את השיניים. על כל אופן אז הוא אומר, רבותינו אמרו דם נעיקר ונעשה חלב. החלב מאיפה נוצר? נוצר על ידי הדם של האישה שהוא נהפך להיות חלב. אז הוא אומר לכן, אתה יודע מאיפה השיניים נוצרו בהיריון? בגלל שהוא שתה את הדם, הדם לפני שנהיה חלב, הרי הוא דם. לכן מזה נוצר השיניים. כן. חוץ מבזמן רבותינו, בזמן רבותינו כן היה, אבל בשלושה חודשים הראשונים כן היה. הגמרא אומרת, בשלושה חודשים הראשונים כן היה. היום בזמן הזה זה שונה, נכון. אז בוא נגמור פה את העניין. אז זה מה שאמר... שבאחריכן יצא אחי בידו אוחזת בעקב עשיו, ויקרא שמו יעקב, מי קרא אותו? זה הקדוש ברוך הוא קרא. למה? אמר אתם קריתם לבחורכם, גם אני אקרא לבני בחורי שם. זה מה שנאמר, ויקרא שמו יעקב. אז זה הקדוש ברוך הוא קרא לו את השם הזה, ואז אומרת לנו התורה, ויגדלו הנערים. כל זמן שהיו קטנים לא היו ניכרים במעשיהם, עכשיו הם גדולים, כיוון שנעשו בין 13 שנה, זה פירש לבתי מדרשות, וזה פירש לעבודת אלילים, ככה רשי אומר. אז ברשי פה האמת זה תמוע, רשי אומר שכבר בגיל 13, כבר שמו לב, זה פירש לבתי עבודת כוכבים, אז אם כן הרי קשה. הרי אמרנו שאברהם אבינו, מתי, בין כמה היה, אברהם אבינו מתי שנפטר, בין 175 למה? כדי שלא יראה אותם, שהם היו בני 15, יעקב ועשיו, הרי יצחק, יעקב, אברהם אבינו היה בן 100 שנה שהביא את יצחק. אחרי זה יצחק היה בן 60 שנה שהביא אותם. ותחשבן, אז הם, אברהם היה בן 160, עד שהם נהיו בני 15, ואז נפטר אברהם אבינו בן 175. ורשי פה אומר שבגיל 13 כבר זה פירש לבתי מדרשות, וזה פירש לעבודת אלילים. אז באמת התוספות על התורה הם כותבים, ככה התוספות אומרים, שבאמת זה, אבל עדיין לא היו כל כך, ניכרים, בדיוק, זה היה בצנעה, בדיוק. ואז אמר, ואי עשיו איש יודע צייד, איש שדה. מה זה איש יודע צייד, איש שדה? אומר, היה ש... בזכותו, שנייה אחרי ההלוויה, חזר לסורו, ויצא כבר בגדל. כן. 13 בסתר. כן. בוא ביום של ההלוויה לא חיכה שנייה. בגיל 15, כן. זה, כן. אז זה מה שאומר, שאל אותו, אבא, איך מאסרין את המלח ואת התבן? זה גם פירשו, אם אנחנו נשים לב, יעקב איש תם. מה זה איש תם? תם ראשי תיבות, תבן, מלח. אז הוא לא היה שואל שאלו, לא היה יותר מדי מראה, אלא איש תם. איש תם יושב אוהלים. אז מה זה איש יודע צייד איש שדה? יש הגאון מבין לפירש, הוא אומר, מה זה איש שדה? יש רבותינו במסכת כלאיים, המשנה שם אומרת שהיה בימיהם, הייתה איזה חיה אחת שהייתה נקראת אדני השדה. וזאת החיה הזאת, הטבור שלה מחובר לאדמה. עכשיו, כל מי שנכנס לתוך הרודיוס שלה, היא מיד הורגת אותו. עכשיו, הוא, עשיו, היה לו משהו מיוחד שהיה יכול... יש גם במכת ערוב, יש כאלה שפרשו את זה. שאיך במכת ערוב חייבים לקחת אותה ביחד עם האדמה. אם אתה מנתק, לכן כתוב, וגם האדמה אשר הם עליה. למה כתוב גם האדמה אשר הם עליה? שגם את האדמה גם כן צריך לקחת איתה. יש כאלה שפרשו למה לקחו את האדמה, בגלל שכל חיה היא צריכה את האקלים שלה. יש אחת שצריכה, הדוב הרוסי הוא צריך את הזה, ואחד צריך את החום, ואחד... אז הקדוש ברוך הוא הביא את כל האקלים של כל אחד ואחד ביחד עם החיות. אבל יש כאלה שפרשו כמו שאתה אומר, שהאדמה זה בשביל הזאת. אז הוא, עשיו, מה עשה? הוא, איך היא, אף אחד לא יכול לצוד אותה. רק מה? הוא עשיו, הרי הוא הרג באותו יום, ככה רבותינו אמרו, באותו יום שהוא הגיע, שנפטר אברהם אבינו עליו השלום, ואז יעקב בא, עשה
עשה את כל הנזיד הדשים הזה. למה עשה את הנזיד הדשים? כיוון שזה סעודת הבראה. סעודת הבראה, יש לנו הלכה שאנחנו לא לוקחים אסור, לא, האבל לא עושה אותו בעצמו, אלא מישהו אחר מביא לו. למה? הדבר ראשון, האבל כל הזמן תרוד באבל שלו. איך עכשיו תגיד לו, לך תוך, לך שיעשה עכשיו אוכל, שתייה, הוא כל הזמן בצער, לא רוצה לאכול, לא רוצה לשתות, גם הוא רוצה למות, חס ושלום. לכן, מה אמרו חכמים? סעודת הבראה בר מינן, צריך שאחרים יביאו לו. זה טעם אחד. למה? כי הוא לא יכול לאכול, הוא לא יכול להכין לעצמו אוכל. דבר שני, על ידי שאתה מאכיל אותו, משקה אותו, נותן לו שתייה, נותן לו זה, על ידי זה, הוא מיישב את דעתו והוא שמח, אתה מנחם את ליבו בזה, על ידי שאתה נותן לו בשר, נותן לו יין לאבל, על ידי זה הוא שמח. כך כתוב שצריך לתת להם גם כן, גם יין נותנים להם, שנאמר, תנו שחר לעובד ויין למראה נפש, נותנים יין למראה נפש. אז בכל אופן, באותו יום רבותינו אמרו שהוא חמישה דברים עשה אותו רשע באותו יום. בעל נערה מאורסה. והרג את הנפש. איזה נפש הוא הרג? אמרו רבותינו, איזה נפש? הרג את נמרוד. היה נמרוד כל הזמן, הוא היה עוין שלו. נמרוד עם עשיו, שתיהם היו עוינים. אז הוא כל הזמן ערב לו. יום אחד הוא רואה אותו בשדה, הוא רואה את נמרוד עם שתי הגיבורים שלו. מה עשה? הרג אותו את נמרוד מיד, ולקח ממנו, הוא שאל את יעקב. יעקב אמר לו, תדע, אתה לא יכול עליו כל זמן שיש לו את הבגדים. מיד. אז הוא לקח את בגדי החמודות אשר איתו בבית, שזה נמרוד גנב את זה מחם, וחם גנב את זה בטבע, נוח עליו השלום קיבל את זה מהאדם הראשון, והיה שם בגדים מיוחדים ביותר, כל אחד שלובש אותם, היה שם את כל החיות כולם, ובשעה שהחיה הייתה רואה, הייתה כמו חיות, כאילו שהם ממש כאילו חיות, אז בשעה שהוא בא, התקרב לאדני השדה, אז היא פתאום רואה את הדמות שלה, אז מיד היא הייתה קורעת, הייתה זה, ואז היה יכול עליה והיה צד אותה. אז הוא היה מיוחד בזה שהיה יכול לצוד אותה, שהיה יכול לצוד אותה. יש עוד דבר מעניין, שזה מתי כל הסיפור הזה היה. אברהם אבינו עליו השלום, מתי הוא נפטר? זה היה בערב הפסח. בערב הפסח היה. ולכן, זה הסיבה, ככה כותב הגאון הפרי מגדים, אומר דבר פלא פלאות. אומר, מה הסיבה שאנחנו אוכלים, שאוכלים ביצה בליל הסדר? אומר, הטעם לדבר, אחד מהטעמים, יש כמה וכמה טעמים, אחד מהטעמים הוא אומר, לפי שמתי זה היה, הסיפור הזה שיעקב אמר, ליתן עינה מן האדום, האדום הזה כעייף אנוכי, מתי זה היה? אומר, בערב הפסח. זאת אומרת, לכן אנחנו צריכים לאכול עדשים. זאת אומרת, אלא מה, אשכנזים לא אוכלים עדשים, בגלל שזה קטניות. לכן אוכלים ביצים, לזכור את האבלות של אברהם אבינו עליו השלום שנפטר בערב הפסח. לפי זה באמת אמרתי שצריך לעורר את אלו הספרדים שאוכלים קטניות, מי שאוכל קטניות, אז עדיף שלא לאכול כן עדשים. למה? כי לזכור את העניין הזה של עליתן עינה מן האדום האדום הזה, כל הסיפור הזה, זה היה בערב הפסח. אז מה אמר לו עשיו? אומר לו, עליתן עינה מן האדום האדום הזה, כי עייף אנוכי. על כן קרא שמו אדום. אז יש פירושים ששאלו, יש מפרשים שאלו, לכאורה יש פה שלוש שאלות. שאלה ראשונה, הוא אומר לו, עליתן עינה מן האדום האדום הזה. אומר, דבר ראשון, המציאות היא שהעדשים, אתה מבשל אותם, הם לא אדומים, הם ירוקים, הם לא נשארים אדומים. זאת שאלה ראשונה. אומר, שאלה שנייה, מה זה עליתן עינה? פתאום עשיו הוא נהיה, פתאום צדיק, בבקשה ממך, עליתן עינה, הרי הכל כל יעקב, והידיים ידי עשיו. אז הוא אומר, היה צריך להגיד, עליתן עינה, מה זה עליתן עינה? שאלה שלישית, הוא אומר, מה זה מעניין אותי עכשיו, אם זה אדום או ירוק, על כן קרא שמו אדום. היה צריך להגיד, על כן קרא שמו, על עתה. הרי עיקר הדבר הזה, שהוא כמו בהמה, כמו חזיר ביער, איך הרי המשיל אותו דוד כחזיר, שם בתהילים, חזיר מיער הוא, אז הוא כמו חזיר, הרי זה הסיבה גם שאומרים, מה הסיבה שיעקב תפס אותו ברגל, כי הוא לא רצה לגעת בבן אדם תמה, אבל הדבר היחיד, עשיו הוא נמשל לחזיר, כמו שהחזיר הוא מרים את התלפיו להראות שהוא טהור, שהוא יש לו את המפריס פרסה, אז הוא אומר לכן, גם עשיו אותו דבר, רצה להראות כאילו איך מעשרים את זה, לכן מה עשה יעקב? תפס אותו ברגל, כי הוא בדיוק כמו חזיר, רק במקום הזה היה יכול לתפוס אותו, אבל בשאר הגוף לא רצה לגעת בו. אבל בכל אופן, אז שואלים, לכאורה, למה צריך להגיד? למה אמר על כן קרא שמו אדום? היה צריך להגיד על כן קרא שמו על עתה. אלא,
ותירוץ אחד, מיישבים את הכל. אומר, ריבונו של עולם, אין לי זמן לא לבשל, אל תבשל לי, אל... תביא אותו ככה, כמו שהוא. מה זה נע? אל תאכלו ממנו נע ובשל מבושל במים. מה זה נע? נע זה לא מבושל בפסח. אומר, אותו דבר גם, האדום, האדום הזה, לפני שבישלת אותו, תביא אותו כמו שהוא, האדום, האדום הזה. לכן, על כן קרא שמו אדום, למה להראות כמה היה כל כך בעל תאווה, כל כך גדול, שלא עניין אותו אפילו, לא בישהו, כמו בהמה. מה זה בהמה? מהר"ל מפראג אומר, בהמה זה אותיות במה. מה יש בה? אין בה כלום, שום דבר. אותו דבר גם הוא, כך אמר. עכשיו, זה גם סיבה שהוא גם פחד. הרי מה? הוא אכל... יש הפשטות בגמרא, כמו שאמרנו, שהוא באמת בעל נערה מאורסה ועשה את כל העבירות האלה. אבל יש רבי יוסף צרפתי בספרו יד יוסף, הוא אומר, אתה יודע מה הכוונה שבעל נערה מאורסה? הוא אומר, רבותינו בתלמוד ירושלמי אמרו שאדם אסור לו לאכול מצה בערב הפסח. למה? כל האוכל מצה בערב הפסח כאילו בועל ארוסתו בבית חמיב. למה? מה הדמיון? כמו שארוסתו בבית חמיב קודם כל צריך שבע ברכות אחרי... בדיוק. או צריך, כמו שבמצה יש שבע ברכות לפני כן, כן? אם אתה תספור, יש לפני כן, יש לך את ברכת הקידוש, ברכת הגפן וברכת שהחיינו וברכת הזה, ועל אכילת, ועל נטילת ידיים, על אכילת המוציא ועל אכילת מצה, בדיוק. ככה אותו דבר גם כן, כלה מותרת אחרי שבע ברכות. לכן הוא אומר גם שהוא כאילו אכל מצה, ולכן כאילו בא לו הרם הוא עשה. בכל אופן, אסב, זה הסיבה גם שהוא אמר, הנה אנוכי הולך למות, למה? כי הוא הרג את נמרוד, אז הוא הרגיש כבר זהו זה, שבאים עכשיו לרדוף אותו, לכן למה זה לי בכורה? לכן נתן לו את הכל. רק נסיים עוד דבר קטן, יש, אמר, בהמשך הפרשה, אמר, הכל כל יעקב והידיים ידי אסב. אומר, מה זה הכל כל יעקב והידיים ידי אסב? אז יש רבותינו אמרו, שבשעה שהיא רבקה אמרה לו ליעקב, תשמיע לי את הקול שלך. כל פעם שהייתה שומעת את קולו, כל כך הייתה אוהבת לשמוע את קולו, כל כך הייתה נהנית ואוהבת לשמוע את הקול שלו. אז אומר הגאון חידה, אומר, מה העניין בזה? אומר, אלא לפי שתדע, שרבקה אימנו היא הייתה גלגול של חווה, ויעקב היה גלגולו של אדם הראשון. אומר, ככה הוא מביא בשם ספר קוטנות אור. מי זה קוטנות אור? הרב בעל פנים מהירות, היה אחד מגדולי עולם, יש לו חיבור קוטנות אור על פרשת שמיני. שם הוא אומר, הגמרא במסכת תענית שם מספרת, הגמרא בתענית. מה, מה? לא, לא, הוא היה בתקופה יותר מאוחרת. לפני, הוא היה בערך איזה 50 שנה לפני הגאון חידה. לפני 300-350 שנה, בערך. כן, היה אחד מהאחרונים. אז הוא החכם הזה, יש לו שוט פנים מהירות, יש לו ספר קוטנות אור על התורה. הוא אומר, הגמרא מספרת, בגמרא במסכת תעני דפה, הגמרא שמה מספרת על רב נחמן ורב יצחק. הם שני המוראים הקדושים האלה, ישבו ואכלו בסעודה. והנה, אומר לו רב יצחק לרב נחמן, אומר לו, תגיד איזה משהו. אומר לו, אסור, באמצע הסעודה, אין מקדים, לא מקדימים, לא, לא, אסור לדבר, אין משיחים בשעת הסעודה, שמאקדים כאן הלבשת. אומר, אחרי שגמרו את הסעודה, אומר לו, מה זה, מה יש לך לומר? אמר, לא יעקב אבינו לא מת, לא מת יעקב. מה קרה פתאום? פתאום נזכר, מה העניין הזה פתאום דווקא נזכר בממרה הזאת, יעקב אבינו לא מת. אלא, אומר הרב, אומר דבר פלא פלאות. אומר, יעקב אבינו, הוא מה היה? אמרנו שהוא הגלגולו של אדם הראשון, אבל הוא מאיפה, בעיקר הכוח שלו, איפה היה? בקנה של אדם הראשון. אומר, מה היה בקנה של אדם הראשון? אומר, אדם, אם תשים לב, חטא בכל האיברים כולם. וחווה חטאה גם כן בדיבור, גם בדיבור שלה, ותומר, היא גם אמרה, היא גם דיברה, אז גם בקנה שלה היא גם פגמה. אבל אדם הראשון בקנה שלו לא פגם. בקנה, יש קנה ויש ושת, הוושת זה אכילה, אבל הקנה של הדיבור, אדם הראשון לא פגם. אז הוא אומר, הפלא ופלא, אומר, אחרי שאמרת לי שמייקדים קנה לוושת, שהקנה לבד והוושת לבד, זאת אומרת שהקנה זה רק לדיבור, תדע. עכשיו אני אגיד לך ממרא, יעקב אבינו הוא לא מת, למה הוא לא מת? כי עיקר הכוח של יעקב אבינו מאיפה הוא? מהקנה של אדם הראשון. וכיוון שהוא מהקנה של אדם הראשון, ובקנה הזה לא היה פגם,
אז הוא אומר, לכן זה הסיבה שיעקב אבינו לא היה לו מיטה, כי כל המושג של מיטה זה מחמת החטא של אדם הראשון. ובזה הוא מפרש אפלה ופלא, הוא אומר, לכן רבקה כל הזמן הייתה אוהבת לשמוע את הקול של יעקב. אומר, למה כל הזמן הייתה אוהבת לשמוע את הקול שלו? כי בקול שלו, בקנה שלו, הוא לא פגם, לא פגם. ובזה הוא מיישב, אפלה ופלא גם כן, אומר, זה הכל אותו עניין. ככה כתב גם הרב מגלה עמוקות, הוא אומר. אומר, לכן, למה כל כך רבקה רצתה להביא את הברכות על יעקב? כיוון שהיא הרי בחטאה, היא בגלגול הקודם, היא בחטאה הביאה את כל הכללות על אדם הראשון. עכשיו היא באה לפה לעולם הזה כדי לתקן. לכן היא עשתה את כל התהפוכות כדי שהוא יקבל את הברכות, כדי שיעקב אבינו יקבל את הברכות כדי לתקן את העניין הזה. ולכן, כן, ככה הוא מביא בשם הרב מגלה עמוקות. עכשיו הוא אומר, לפי זה, זה הסיבה שרבותינו אמרו, הכל כל יעקב והידיים ידי עשיו. בשעה שהכל כל יעקב, אין הידיים ידי עשיו. הוא אומר, למה? כי הכל, אומר, מכאן תבין כמה מעלת עסק התורה שאדם לומד בכל. למה? כי בקנה שהאדם עוסק בתורה, הוא אומר, אף אחד לא פגם. אנחנו לא פגמנו, האדם הראשון לא פגם. לכן, כל הכוח של הנחש, של הסתרה האחרה, היה לו כוח בכל הדברים כולם. אבל בקנה אין לו כוח. לכן זה הסיבה שהכל, כל יעקב, בשעה שאדם עוסק בתורה הקדושה, על ידי זה אתה מכניע את עשיו, אתה מכניע. כי בזה, כמו שאמרנו, בזה הוא לא פגם. ובזה הוא אומר, מכאן תבין כמה חס ושלום. האדם שחס ושלום פוגם את דיבורו, אוי ואבוי, כמה אדם שמדבר חס ושלום דברים בטלים, ועל אחת כמה וכמה לשון הרע או חילות ושקר, וחס ושלום דברים אסורים, הוא אומר, אוי ואבוי, דווקא בדבר היחיד שלא, שאין פה, אין בו חטא, דווקא בקנה שאין בו חטא, דווקא בזה אתה פוגם. אז הוא אומר, לכן האבון הזה פי כמה וכמה קשה יותר משאר האבונות, כי דווקא במקום שלא נפגם ואתה פוגם בו, עוד יותר ועוד יותר חס ושלום, אז האבון הזה עוד יותר חמור ביותר. אז עכשיו מה כתוב פה? אמר לו יצחק, לך, בסופו של דבר, מגיע אחרי זה, הוא מביא לו את המתמים, וזה מגיע אחר כך עשיו, מגיע עם כל המתמים, ברכני גם אני אבי, אחרי זה אומר לו, בא אחיך במרמה ויקח ברכתך. מה קרה? מה, אתה לא יכול עוד לאכול משהו? מה קרה שאתה, אתה לא יכול לאכול משהו? תכבד אותו את עשיו. אלא, כמו שאמרנו, גם זה הסיפור הזה, זה היה בליל הסדר. בליל הסדר, אז הוא נתן לו שני גדיים. למה נתן לו שני גדיים? אחד כנגד פסח וחגיגה. ולכן, ויה ולא יין. איזה יין? יין זה כנגד ארבע כוסות. לכן אמר, בא אחיך במרמה. מה זה במרמה? במרמה, גימטריה אפיקומן, שאחרי שכבר אכלתי את אפיקומן, כבר לא יכול יותר לאכול. יופי, הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו בעזרת השם שנזכה במהרה לגאולת עולמים, במהרה בימינו, אמן כן יהי רצון.